שלום לכולם, שמי נחמה לישנר שבתאי, ואני רפלקסולוגית בחירה ומאמנת לזוגיות, מומחית לפתוח חסמים בזוגיות. אני באתי היום ללמוד אצל פנינה סוואסקי, משום שראשית כל בחודשים האחרונים אני נצמדתי אליה, והיו לי כמה שיחות רציניות, והרווחים כבר עלו ברמה ממש מאוד מאוד מרוצה מזה. פנינה אישיות ממש ממש שאני אוהבת אותה ואני מקבלת ממנה ויש לה מלא אנרגיות והיא נותנת כל כך הרבה ידע שבשום מקום לא ראיתי דבר כזה. בדקתי המון מקומות והחלטתי שפנינה היא הכתובת שלי ואני בטוחה שאני הולכת להצמד איתה עכשיו לשנה שבעוד שנה השמיים הם גם לא הגבול ואני ממליצה לכם מי שרוצה לעלות ברמה שתבוא רק לפנינה כי זה המקום.